שלום כבוד הרב, אנחנו מתפללים חזק ומשתדלים ולמרות הכל תפילתנו לא נהנית. איך זה יכול להיות? למעשה לעתים יש באמת תחושה כזו שאדם מתפלל והוא רואה שהתפילה לא נהנית. יש מצבים שאחרת, אנשים מעידים על כך שרואים ישועות. השבוע התבשרנו שנה ביתו של אחד העובדים בהידברות, חלתה מאוד, ממש מצב מסוכן. ויש איזה אתר, לא ידעתי שיש אתר כזה, אבל יש איזה אתר של קריאת פרקי תהילים, שכל אחד מסמן איזה פרק הוא קורא, ואז כשזה מסומן זה עובר הלאה. כן, דבר יפה, מי שעשה את זה זה דבר גדול. אז פרסמו את זה שם, ובאותו יום 13 ספרי תהילים. ממש פרסמו את זה בין הרבה אנשים, 13 ספרי תהילים, יש גם קבלות, אז יש שם כמה קבלות של שמירת שבת, כמה קבלות של כמה תרת המשפחה, כמה דברים. וסיפר לי אחד העובדים בהידברות שהאבא של הילדה החולה צלצל אליו ואמר לו שהוא לא יודע מה קרה, אבל היום יש תפנית פלאית שהרופאים מגדירים שהם לא יודעים מה קרה, כי זה ממש על סף מוות, מצב מאוד לא פשוט, ורואים תפנית. זה, יש מצבים שאתה באמת רואה דברים שלפני כן היה כל יום הידרדרות והידרדרות. בעזרת השם שמשלח לרפואה שלמה גם, שמה אביגיל בת יעל, שתשוב לאתנה. אבל לפעמים זה נכון שלעיתים האדם מרגיש שהוא מתפלל ולא רואה תוצאות. מתפלל על פרנסה, מתפלל על זוגיות, מתפלל על איזה עניין, והוא לא רואה תוצאות. יש לזה כמה סיבות אפשריות, רק השם יודע כל מקרה מה הסיבה הנכונה לאותו מקרה, אבל לפחות לדעת שיש כמה אפשרויות לסיבות. סיבה אחת, שהעיכוב הזה נועד לטובתך. הייתה כאן, לפני חודשים, הייתה כאן מישהי שסיפרה שהיא הייתה בסמינר של ערכים והייתה מאוד כעוסה למה היא לא התחתנה עדיין. אבל היא אומרת היום שהיא התחזקה כבר, והיא מבינה שהיא צריכה בחור באיכות יותר גבוהה, אז היא מודה להשם שלא התחתנה אז. על פי שכבר אז עברו שנים, אבל היא מודה להשם. כי אם היא הייתה מתחתנת אז, היא הייתה מתחתנת עם אחד ברמה פחות, והיום היא במקום הרבה יותר גבוה. אז היום היא מבינה, מודה להשם. אז עכשיו היא תשאל, אבל התפללתי ולא, אבל השם יודע מה טוב לך, הוא יודע שהנקודה הזו עדיף לך עוד קצת להמתין לטובתך. אז זה פעמים שהעיכוב, שהקדוש ברוך הוא לא שומע לתפילה של האדם, זה לטובתו. אבל חשוב לדעת שאין תפילה שהולכת ריקם. אדם שהתפלל ורואה שאין תוצאה כעת, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא שומר, יש לו אוצר מספיק גדול לשמור את התפילות של כולם. אין תפילה שהולכת ריקם. ובבוא העת, התפילה הזאת תפעל, אם לא בנקודה הזו בעניין אחר, אם לא עבורו, לילדיו. אבל כל תפילה פועלת. דבר נוסף, חשוב לדעת, ישנן גזרות שכדי לבטל אותן, צריך מספר מסוים של תפילות. וייתכן שעם כל הכבוד לתפילות שהתפללנו, לא הגענו למספר המסוים. איפה רואים את זה? אצל משה רבנו. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, רוצה להיכנס לארץ ישראל, התפלל 515 תפילות. והקדוש ברוך אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עוד תפילה אחת אתה תיכנס. ואני לא רוצה שתיכנס, כי היה סיבות שם למה אצל משה. אז אל תתפלל עוד תפילה, אבל עוד תפילה תיכנס. רואים שם שיש מספר של תפילות. לפעמים אדם מתפלל לישועה, הוא לא יודע שנשאר לו עוד, התפלל כבר 700, יש לו עוד 5 תפילות, שם הוא מתייאש, מפסיק. עוד 5 היית משיג, למה להתייאש? רק אנחנו לא יכולים לדעת חשבונות של הקדוש ברוך הוא. רק יודעים שאין תפילה שהולכת ריקם והכל לטובה.